ונשים את זה עד הכתפיים שורות את הקסדות. רצון מלפניך, אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו, אל עליון מוכתר בית בשר מחילן דרך חמש ותשע, זו עת רצון לפניך ותהיה עולה לפניך כרצון עשרה מידות של רחמים, שבפיסוקי מיהל כמוך מרומנים, 13 מידות אנחנו מכנו שראינו לפניך, כאילו השגנו כל הסדות, אשר אחד באחד יגשו להמתיק הדינים תקיפים, ובכן, תרחמנו ותשליך במצולות ים כל חטאותינו, ואתה בטובך, תעורר רחמך ונהיה נקיים מכל טומאה וחילה וזוהמה, ויעלו אשר נתפזרו והתבררו והתלבנו במידת טובך, אתה אל ישועתנו נוצר חסד לאלפים, וברוב רחמך תיתן לנו חיים ארוכים, חיים של טובה, חיים של ברכה, חיים של ביטוח זול, חיים של פרנסה טובה, חיים של חילוץ עצמות, חיים שיש בהם יראת חטא, חיים שאין בהם בושה וכלימה, חיים של עושר וכבוד לעבודתך, חיים שתהיה בנו אהבת תורה ויראת חטא, חיים שתמלא כל משאלות ליבנו לטובה, זוכרנו לחיים ולחפץ בחיים, קודמנו בספר חיים למען חי אלוהים חיים, וקרא רוע גזר דיננו ויקראו לפניך זכויותינו. לך אדוני הצדקה ולנו בושת הפנים, רגע, מה נתעונן ומה נאמר, מה נדבר ומה נצטדק, נחפשה דרכנו ונחקורה ונשובה אליך, כי מנך פשוטה לקבל שווים, שווים אליך בכל לב, שבעתם תקבל ברחמך, ברחמך הרבים, באנו לפניך כדלים וחרשים, דפקנו דלתך, דלתך דפקנו רחום וחנון, אל תשיבנו ריקם מלפניך, מלפניך מלכנו ריקם, אל תשיבנו כי אתה שומע תפילה, שומע תפילה עדיך כל בשר יבואו, שומע תרינה אליך כל הרוחות יבואו, יבואו אליך הרוחות וכל הנשמה, הנשמה לך והגוף פעולך, חוסה על המלך, הנשמה לך והגוף פעולך, צורה שאני דומה לך, חוסה על המלך, הנשמה לך והגוף פעולך, אדוני יעשה למען שמך, אתנו על שמך, אדוני יעשה למען שמך, בבוק שמך, כי אל מלך חנון ורחום שמך, שמך נקרא עלינו, אדוני אלוהינו, שמך נקרא בקרבנו. אל תניחנו, אדוני אלוהינו, אלוהינו, בושנו במעשינו ונכללנו בעוונותינו, איננו פלא השיב ולא מצח להרים ראש, כי אבו משובותינו לך, חטאנו, חטאנו עם אבותינו, הבינו, יש לנו מה נאמר לפניך, אדוני אלוהינו, מה נדבר ומה נצטדק. אנחנו תוקעים עכשיו בשופר כדי לפתוח שערי שמיים, כדי שיקרא רוע גזר דיננו, גזר הדין הגדול שנפל עלינו, עם מחירי הביטוח הנוראים האלה שהפיל עלינו, המפקח על הביטוח ידין אנטבי, שופרות לפעולה. תן לו, אין לנו מספיק. עכשיו הם יגיעו. מיצור, תשאר איתי על הקו. חבר'ה, ביטוחים, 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 תוציאו ביטוחים. לא, תניעו עוד דקה, אנחנו זורקים את הביטוחים ואתם יוצאים, תשאר איתי על הקו. אני חיים השופר. תיבש לי כל הדבר. לא, תיבש לי יפה, אני לא מצליח. תחזיק, תחזיק גם אתה את הביטוח. יש, אפשר להשליך אותם? לא, תקי, כולם לא הפיקו אותם. רק תגידו את זה גם, שנבין מה אתם עושים, כי זה לא כזה ברור. כן. עכשיו אנחנו נשליך את הביטוחים, השלכה מסורתית, כדי שבעזרת השם יקרא גזר הדין ונזכה להוזלה במחירי הביטוח. בבקשה רבותיי, להשליך את הביטוחים. תשאו אלינו. ביי, תאספו אותם. רגע שנייה שהוא יסיים לצלם ותאספו אותם. סידורים אליי? רגע באוטו. הבנתי, אנחנו מתקפלים אחריהם. הם באים, תרימו את השלטים למעלה. שלטים אלינו! שלטים לכאן.
אותם לעוד סיבוב ברחוב. טוב, ביי. כן, בסדר, אתה תחכו. אנחנו בהחלטנו. למה השיר היום? שמע, תעמדו, תעמדו, אתם כאן בשני הצדדים, האופנועים יעפו. מישהו יגיד למיצו לעשות עוד הגענו לפה היום בימים הנוראים האלה לבית של ידין כדי להתפלל ולתקוע בשופרות על החטאים הנוראים שידין חוטא לפנינו כדי שיקרא את רוע הגזרה הנוראה של מחירי הביטוח הגבוהים שהטיל עלינו. בסוף הטקס השלחנו את הביטוחים וככה שיושלחו כל המעשים הנוראים האלה וכל התעריפים הנוראים האלה ונזכה לשנה מוצלחת, אמן ואמן.